שלום לכולם, היום אנחנו נדבר על משהו שבאמת משנה את כללי המשחק, מיזם שנקרא קהילה עצמאית, שמציע דרך חדשה לגמרי לחשוב על האופן שבו אנחנו דואגים לאזרחים הוותיקים שלנו. אוקיי, בואו נתחיל עם שאלה מהותית. בדרך כלל אנחנו חושבים על טיפול בקשישים כעל סוג של תגובת חירום. קורה משהו, מישהו מדווח, ורק אז המערכת נכנסת לפעולה. אבל מה אם כל הגישה הזאת פשוט לא נכונה מהיסוד? וזה, אתם יודעים, בדיוק הלב של הפרויקט הזה. זה שינוי תפיסתי עמוק. במקום להיות קבעים שמכבים שריפות, אנחנו הופכים לגננים. אנחנו בונים קהילה חזקה מראש, כדי שהמשברים האלה פשוט לא יקרו. וזה כמובן משנה הכל. אבל כדי להבין כמה המודל הזה חדשני, אנחנו צריכים קודם כל להבין לעומק מה כל כך שבור בשיטה הקיימת. אז פה בעצם נמצא כל הסיפור. בצד אחד, יש לנו את הגישה הפסיבית, שמחכה לדיווח, שמחכה לאסון, ובצד השני, הגישה האקטיבית. פשוט להרים טלפון, ליזום קשר, לשאול מה שלומך, איך אפשר לעזור. ההבדל הזה בין לחכות לבין ליזום, הוא הבדל של שמיים וארץ. והתמונה הזאת ממחישה בדיוק את הכשל של השיטה הישנה. הבעיה המרכזית, כמו שרואים פה, היא האיתור הפסיבי. אנשים נופלים בין הכיסאות, חווים מצוקה ובדידות במשך תקופות ארוכות, פשוט כי המערכת לא בנויה למצוא אותם באופן פעיל. היא מחכה לקריאה לעזרה שלפעמים לא מגיעה. הפתרון כמובן הוא אותו איתור אקטיבי, פשוט למצוא את האנשים האלה לפני שהמצב הופך לקריטי. אז אם אנחנו מסכמים את זה, הבעיות הן די ברורות, נכון? הזיהוי הפסיבי שמשאיר אנשים בודדים, המחסור ומענה מהיר כשבאמת צריך אותו, ולפעמים, וזה אולי הכי כואב, גם כשהעזרה כבר מגיעה, היא ניתנת בצורה שלא מכבדת את האדם שמקבל אותה, וזה בדיוק מה שמיזם קהילה עצמאית בא לשנות מהשורש. אוקיי, הבנו את הבעיה, עכשיו בואו נדבר על הפתרון, כי פה הסיפור נהיה באמת מעניין. זה מעבר מסיוע להעצמה. וזו הגדרה הרשמית, אבל שימו לב למילות המפתח פה. אזרחים ותיקים מובילים. לא מטופלים, לא נתמכים, אלא מובילים. המילה השנייה היא שותפות, והשלישית היא רשת חיה. זה לא עוד שירות עירוני, זו פלטפורמה שמאפשרת לאנשים להוביל, להיות מעורבים ולהעצים אחד את השני. ולפעמים, הדרך הכי טובה להבין רעיון גדול היא דרך סיפור קטן וקונקרטי. אז בואו נדבר על המהפך המדהים שעברה הביגודית, שירות חלוקת הבגדים הקהילתי. זה סיפור שלפני ואחרי שמומחיש פשוט הכל. תראו את ההבדל הזה, זה לא יאמן. מצד אחד, השיטה הישנה, שקיות זרוקות במקלט חשוך ולא נגיש, ומצד שני, החזון החדש, חנות קהילתית אמיתית. זה ההבדל בין אלבון לכבוד, בין להרגיש נזקק לבין להרגיש לקוח. והמהפך הוא הרבה יותר עמוק ממה שנראה לעין. זה לא רק נראה יותר טוב. החנות החדשה מאפשרת בחירה אמיתית, חוויית קנייה. ההכנסות הסמליות חוזרות ישר לקהילה, והמקום עצמו הפך לנקודת מפגש. זה כבר לא מקום שמחלקים בו סיוע, זה מרכז קהילתי שמייצר כבוד. אוקיי, אז איך כל הדבר המדהים הזה בעצם מתחיל? מהי נקודת הפתיחה? איך אדם בכלל נכנס לתוך הקהילה הזאת? והתשובה, באופן די מדהים, היא פשוטה. הכל מתחיל בשיחת טלפון אחת. לא טופס, לא בירוקרטיה מסובכת, שיחת טלפון. המוקד היהודי הוא שער הכניסה לכל מה שהמיזם הזה מציע, והוא נגיש לכולם. וכדי להבין את קנה המידה, המספר הזה הוא פשוט אדיר. 10,000. 10,000 שיחות טלפון יזומות לאזרחים ותיקים. זה לא לחכות שיפנו אליך, זה לצאת החוצה באופן אקטיבי ולבנות את הקהילה הזאת. שיחה אחרי שיחה. זאת פרואקטיביות במיטבה. אבל מה קורה אחרי אותה שיחה ראשונית? איך היא הופכת מרעיון למשהו שבאמת עוזר לאנשים בשטח? אז התהליך הוא מאוד מסודר, אבל גם מאוד אנושי. זה מתחיל בשיחה ובהבנת הצרכים. האם צריך עזרה עם קניות? אולי שיחה טובה פעם בשבוע? אולי עניין בחוג חדש? משם, ההפניה מגיעה לצוות המקצועי שמתאים בדיוק לצורך, והם מספקים את התמיכה. והכי חשוב, יש מעקב רציף כדי לוודא שזה באמת עובד. וזה אולי אחד הדברים הכי חשובים פה. זה לא פתרון מידה אחת לכולם. המערכת יודעת להתאים את עצמה. למשל, עבור ניצולי שואה, המיקוד הוא על ליווי רגשי וסיוע במיצוי זכויות ספציפיות. עבור עולי אתיופיה, הדגש הוא על שיעורי עברית ופעילויות תרבות. זה שירות שרואה את האדם, את הסיפור שלו ואת הרקע הייחודי שממנו הוא מגיע. ועכשיו אנחנו מגיעים ללב הפועם של כל הפרויקט הזה, למנוע האנושי שמניע את כל הדבר הזה, לרעיון שהוא פשוט גאוני. המשפט הזה, בוא נקרא אותו שוב. הפיכת מקבל השירות לשותף. זה כל הסיפור. הרעיון הוא שאנשים הם לא רק מקבלי סיוע פסיביים. יש להם מה לתת, הם רוצים להיות שותפים, הם רוצים לתרום. וככה נולד מודל חבר מחזק חבר.
תחשבו על זה כמו מעגל שמחזק את עצמו. אזרח ותיק מקבל עזרה, ומיד שואלים אותו במה אתה טוב, במה אתה רוצה לעזור לאחרים. נוצרת פה רשת של עזרה הדדית. פתאום אותו אדם שהיה צריך עזרה הופך בעצמו למתנדב שתורם לאחרים. זה מייצר תחושת משמעות ושייכות ששום סיוע חומרי לא יכול לתת. זה הופך אנשים ממקבלי שירות למנהיגים בקהילה. אז כשמחברים את כל החלקים האלה יחד, האיתור האקטיבי, הגישה המכבדת והמנוע האנושי של חבר מחזק חבר, מה בעצם מקבלים? מקבלים מודל עם חזון אמיתי. החזון הוא לא רק לדאוג לאנשים, הוא לאפשר להם לחיות חיים מלאים, עצמאיים, עם משמעות, בתוך קהילה חמה ותומכת. זה כל מה שכולנו רוצים לעצמנו בכל גיל. ואני רוצה להשאיר את כולם עם השאלה הזאת למחשבה. מה היה קורה אם המודל הזה לא היה רק פרויקט מקומי, אלא הופך להיות הסטנדרט החדש בכל עיר ובכל יישוב? תחשבו איזה שינוי עצום זה יכול לחולל, לא רק עבור האזרחים הוותיקים, אלא עבור כולנו. תודה שהקשבתם.